פרק ד'. ובועז עלה השער וישב שם, והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז, ויאמר סורה שבה פה פלוני אלמוני, ויסר וישב. ויקח 10 אנשים מזקני העיר ויאמר שבו פה וישבו. ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר לאחינו לאלי מלך מאחרה נעמי השבה משדה מואב. ואני אמרתי, אגלה אוזנך לאמור, כנה נגד היושבים ונגד זקני עמי, אם תגאל גאל, ואם לא יגאל הגידה לי, ואדעה כי אין זולתך לגאול, ואנוכי אחריך. ויאמר, אנוכי אגאל. ויאמר בועז, ביום קנותך השדה מיד נעמי ומאת רות המואביה אשת המת, קנית להקים שם המת על נחלתו. ויאמר הגואל, לא אוכל לגאול לי פן אשחית את נחלתי. גאל לך אתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול. וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר. שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. ויאמר הגואל לבועז, כנה לך. וישלוף נעלו. ויאמר בועז לזקנים וכל העם, עדים אתם היום כי קניתי את כל אשר לאלי מלך ואת כל אשר לחיליון ומחלון מיד נעמי, וגם את רות המואביה אשת מחלון קניתי לי לאישה להקים שם המת על נחלתו, ולא יקרת שם המת מעם אחיו ומשער מקומו. עדים אתם היום. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים, עדים. ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. ועשה חיל באפרתה וקרא שם בבית לחם. והיא ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה, מן הזרע אשר ייתן אדוני לך מן הנערה הזאת. ויקח בועז את רות ותהי לו לאישה, ויבוא אליה, וייתן אדוני לה הריון ותלת בן. ותאמרנה הנשים אל נעמי, ברוך אדוני אשר לא השבית לך כואל היום, ויקרא שמו בישראל. והיה לך למשיב נפש ולכלכל את שיבתך, כי חלתך אשר אהבתך ילדתו, אשר היא טובה לך משבעה בנים. ותיקח נעמי את הילד ותשיתהו וחכה, ותהי לו לאומנת, ותקרנה לו השכנות שם לאמור, יולד בן לנעמי, ותקרנה שמו עובד, הוא אבי ישי אבי דוד. ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את סלמון, וסלמון הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד.